כי הרופאים המליצו לי ביקור חודשי בנמל התעופה, כן? באמת עושה לי טוב לראות מטוס גדול מבריא דרך דמעה שקופה, כן? אחר כך קצת יותר קל הלחץ על העין השטופה, השקופה. לוקח לי אחר הצהריים חיובי, נוסע לנמל. לעצמי אני אומר בדרך, גם מזה עוד נצטרך להיגמל. עצמי עונה לי בהגיענו, אז נתחיל כל יום להתאמן. מה נמלמל, מה נעשה? פילאטיס? נתפלל? טרמינל שתן, I love you טרמינל ולמיה. הדלתות מנחשות אותי ונפתחות לי מעצמן. אני נכנס לאט עם הרבה טקס בישבן, וכל האינטרקונטיננטליות מדגדגת לי כאן וכאן וכאן. לוקח את עצמי לשירותים להירגע, עוטף הצצונת בראי ופגישה משוגע. חתיכות מטרמינל רבות יש לי סוגה. עומדת שם תשתית שרימונים מגיעים גדול, זה התעצר כמו איזה מטען חשוב ליד מוכן סוסר. קצין הביטחון תוקע במבט חותר שתמלם יותר מנהל. I'm just a man.